שלום לכם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי וההתוועדות הזאת של היום זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי היום זה היולד של הרב מרדכי אליהו. ותשידור של ההתוועדות של היום, אז תשידור של ההתוועדות אני יושם מהציון של בעל הילולה של הרב מרדכי אליהו. הרב מרדכי אליהו עליו השלום מאוד אהב את הרבי, והוא היה ארבע פעמים ביחידות של הרבי, ובאחד הפעמים הרבי אמר לו שהגאולה היא כבר עומדת על הדלת ושמחכה לכל אחד ואחד מאיתנו שנפתח את הדלת ונכניס אלינו את הגאולה. אז מהתאריך המיוחד הזה, כ"ה סיוון, שזה היולד של המקובל האלוקי הרב מרדכי אליהו, עוברים לעוד תאריך. זה התאריך הזה זה עשה בסדות כפרת סיוון. ומה בעצם קרה בכפרת סיוון? בכפרת סיוון הרבי והרבנית הגיעו לאמריקה, לארצות הברית. אז בעצם בתאריך הזה בכפרת סיוון הרבי והרבנית הגיעו לאמריקה, ולפניהם הגיע הרבי הקודם חמיב של הרבי הזה, הצוור שלו. ו...
אז מיד איך הרבי הקודם הגיע לאמריקה, לארצות הברית. אז הוא ראה שברוסיה אנשים כמעט נהרגו בגלל כל המצוות, אבל באמריקה שזה ארץ החופש וארץ הבחירה החופשית. אז באמריקה אתם דעת להתפסיקו לשמור את המצוות. עד הרבי הריי"ן הגיע לאמריקה ואמר, אמריקה אינה שונה. שגם באמריקה וגם בכל החושך והגלות של אמריקה, גם שם אפשר להיות יהודי. ומקפקצים עוברים לגימלתם, שבעצם בגימלתם זה היום שבעצם הרבי נולם מעניין. אף על פי שאנחנו לא רואים את הרבי, זה לא אומר שהרבי חס ושלום לא איתנו. בכל זאת הרבי איתנו והרבי חי איתנו ו... נחזור לנקודת ההתחלה. נקודת התחולה זה התאריך הזה של היום. אז כמו שאמרנו שהרב מרדכי אליהו בא להילולה, היה של הרבי ארבע פעמים ביחידות. ובאחד הפעמים האלו אז הרב אמר לו שסגור לו כבר כאן ורק צריכים לפתוח את הדלת כדי להכניס אלינו את הגאולה. אז על המשפט הזה אפשר להתמד הרבה, גם על העיקרון הזה, לפתוח את הדלת וגם את העיניים ולראות שתגור לכבר פה. לראות אלוקות בכל דבר, אפילו בעוגיה. צריך לראות אלוקות. ככה כתוב בתניא.
ואפילו בדברים קדמים צריך לראות את הניקוד שמחיה את הדברים האלה. ונגיע לגימל תמוד שכמו שאמרנו שבגימל תמוד הרבי נעלם מעינינו אבל כמו שכתוב בצופו דניאל והמנצח התגלה התכנסה ועוד פעם התגלה אז הגילוי הראשון זה היה בנינלף נינלף מבית מלגימל ומי דלת התחיל עניין הכיסוי ועכשיו אנחנו עדיין בנשלב הזה שרבי לכאורה לא פה עוד צריך לדעת שהרבי כתב מכתב ובמכתב הזה הוא כתב כתב שני לא שידעו לא עזב את שון מרתו אתה ילדים שלו אז הרבי הוא נדשתו הוא הרמטכ"ל או כמו סבא וסלי אמר עליו שהוא הכל, הוא המנורה התורה. ככה אבא וסלי אמר עליו את זה. ובמעבר חד באים מקפרסים לקפרסים שבקפרסיבן כמו שאמרנו הרבי והרבי הגיעו לעמרים לארצות הברית ובעצם מקפרסיבן ואלך הרבי התחיל להפוך את העולם לקראת הגאולה או יותר נכון כמו שהרבי אומר קרע בינתיים צריך להפוך את העולם כדי להביא את הגאולה ונגמור את ההתוועדות בתקופה גדולה שעוד היום נזכה להתוועד עם הרבי ועם בעלה יולי ועם כל הצדיקים ב... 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 ב...
הרקודים והירקודים ובבית המקדות הסליטי תכף ומיד ממו לחיים ולברוכת